במדינת ישראל או בארץ ישראל לא חסרים מים. כל שנה יורדים בערך 8 מיליארד קוב מים בין השטח שבין מטולה וקריית גת. זה בשנה ממוצעת, השנה כנראה ירדו הרבה יותר. אלא שרוב המים האלה זורמים לים, בערך 5% מזה, עוד 80% מתאדים או מדייטים בדקות הראשונות או בשעות הראשונות שאחרי שהגשם ירד. ומה שאנחנו בעצם צריכים לעשות, זה להחדיר את המים האלה כמה שיותר מהר למי התהום. כי ברגע שמגיעים למי התהום, אז יהיה לנו מספיק מים. והמים שם יהיו מוגנים. זאת אומרת, להבדיל ממתקני ההתפלה שלוקחים מי ים ומשתמשים באנרגיה ובמקום ומחממים ומזהמים, והם גם פגיעים להתקפות טילים, מי התהום הם לגמרי מוגנים. עכשיו, רק שתבינו, הכנרת יש בה 4.5 מיליארד קוב מים, כל הנפח של הכנרת. אבל מתחת לרגליים של רובנו, בין גדרה לחדרה, יש את מאגר החוף. הוא נמצא בעומק של כמה מטרים, מים מצוינים, ויש בו 20 מיליארד קוב. כמו צריכה של 10 שנים של מדינת ישראל. אבל לא מטפלים בו כמו שצריך. אם היינו מכניסים את כל המרזבים של הבתים של מדינת ישראל לתוך האדמה, לתוך בורות ספיגה, בעלות של כמה אלפי שקלים לכל בית, היינו תוך שנה, שנתיים, ממלאים את כל החוסר במים ואוגרים לעתיד. אולי למכור אפילו מים לטורקיה. צריך לזכור שזה לא המאגר היחיד. חוץ מאקוויפר החוף או מאגר החוף, יש לנו מאגר ההר העליון והתחתון, יש את הגליל המערבי, הגליל המזרחי, יש כמובן את החרמון, יש את מאגר הכרמל שהוא מאגר לא קטן, ועוד כהנה וכהנה מאגרים. נפח המים התת-קרקעיים במדינת ישראל הוא למעלה מ-100 מיליארד קוב. הם רק לא מנוהלים נכון. למה הם לא מנוהלים נכון? כי ב-1995 מדינת ישראל הפריטה את תהל, את החברה שתכננה את המים לישראל. מאז אין תכנון מים לישראל. ואז אפשר להפחיד את אזרחי מדינת ישראל ולהגיד להם שאוטוטו אתם מתייבשים ואוטוטו נגמר לכם המים ואתם חייבים, אתם לא חייבים כלום. בעיקר אנחנו משלמים המון כסף מאז שהפריטו לנו את המים. המחירים קפצו, הטייקונים מרוויחים, כל הקפיטליסטים מאושרים, ורק אנחנו נחנקים ומופחדים כל הזמן. אלה מצרות האמיתיות של המים במדינת ישראל.